באלף שקל ויושב בבילה שלו בקיסריה. הוא ידאג פה למישהו, מישהו פה איתנו מעניין אותו. אתה משרת את האינטרסים שלו, לא של עצמך בכלל. אתה משרת את האינטרסים של מליינים, של קבלנים, של אנשים תאבי בצע, שאתה בשירותם לגמרי. לקחת בכוח מהאנשים שאין להם ולהעביר לאנשים בעלי השררה. זה מה שאתם עושים. וכדאי מאוד שאתם תדעו שמה שאתם עושים נפגע בכם. אני, בתור בן אדם שפעיל חברתי, הלכתי גם לפועלים ששבתו במפעל חיפה כימיקלים דרום, שהבעלים קיבל במתנה מהחבר שלו אריק שרון את המפעל, וראיתי איך התייחסו להם שהם יצאו כמו אנשים פה לשבות. הביאו בריונים מתל אביב לשבור להם את העצמות, והרבה מהם היו, דרך אגב, מגבניקים לפני זה, רק שתדע לך. לפני זה הם היו במגב, ואז הלכו לעבוד במפעל. ואז פגשתי אחד מהם, והוא אומר לי, אני בחיים לא התנהגתי לפלסטינים כמו שמתנהגים אליי כאן. זה אומר שהוא הבין שמה שהוא עשה, זה בדיוק מה שהגורל שהוא קיבל אחר כך. מה אתם חושבים שיקרה למה שאתם עושים? יש לכם שכל, יש לכם אפשרות, אתם לא רובוטים. אתם יכולים לחשוב בעצמכם על מה אתם עושים. יש לכם אפשרות לא להסכים לכל דבר ושולחים אתכם לעשות אותו, בטח אם הוא בלתי חוקי ובטח אם הוא בלתי מוסרי. זה הכל. נתניהו, אסמע, אסמע, נתניהו!